אם אין אלוקים, גם אין תכלית לבריאה. אם אין בורא, אז בשביל מה תכלית? אין מישהו שתכנן. אבל כשיודעים שיש בורא, אז באמת באה השאלה, בשביל מה הוא עשה את הכל? והאמת היא שעצם השאלה שלך, מה התכלית של החיים, של הבריאה, זה אומר שבתוך תוכך, בליבך, יש את האמונה בקדוש ברוך הוא. רק יכול להיות שמשהו גרם קצת או לספקות, או אפילו לתחושה של מרדנות. לפעמים יש גם דבר כזה, שאדם מרגיש שזה סוג של כעס על אלוקים, או משהו כזה, כי משהו קרה בחיים. אז צריך יותר, אם תרצי, נוכל לשבת בסמינר לשיחה יותר פרטית, שם יש יותר זמן מכאן, שאפשר, כל השבת אני שם, אז נוכל באמת לשבת לשיחה אם תרצי. אבל בגדול, נאמר כך, עצם העניין הזה שיש בורא לעולם, התוכנית מעידה על המתכנן גם אם לא ראינו אותו. עיקר הקושי, כשאדם אומר, איך אני ידע שיש אלוקים? מה בעצם עיקר הקושי? שאנחנו רגילים להזדהות עם מה שאנחנו רואים בעיניים. מה שלא רואים בעיניים, לא קל לנו להרגיש שהוא קיים. אבל כאן, באמצעות החשיבה השכלית, ניתן להגיע לידיעה שיש בורא לעולם, ולדעת שהתורה של עם ישראל היא אותה תורה שניתנה על ידי הבורא. והשילוב של שני אלה הוא שילוב מנצח, שנותן לנו תשובות על כל השאלות, מסדר את הדברים, מרגיע ומשמח, והופך את האדם להיות מאושר. מהבריאה עצמה, האדם מבין שברגע שרואים סדר, מישהו סידר. כשאין מסדר, צריכים לראות אי סדר. אם השארנו חדר הפוך, לא ייתכן שהוא יסתדר מאליו. יכול להיות שדבר מסודר יתחיל להיות לא מסודר, על ידי רוחות או כל מיני סיבות נסיבתיות שונות. אבל שמתוך אי סדר ייווצר סדר בלי מסדר, לא ייתכן דבר כזה, דבר שהוא פשוט והגיוני. אדם שינחת על הירח ויראה שם כיסא, יהיה ברור לו שמישהו עשה. הוא לא יגיד שאם אני הראשון שהגעתי לירח ואף אחד לא היה כאן לפניי, אז כנראה שסופה שהתחוללה על פני הכוכב חיברה חומרים שונים, במקרה יצא כיסא או שולחן, ודאי שלא. זה כיסא שהוא דבר פשוט. אם רואים למשל אפילו, אם נדבר על גוף האדם, ניקח מלבד המערכות המורכבות של הראייה, השמיעה, מערכת חיסון, DNA, שזה פלאי פלאות עד כמה הכל מתוכנן ומורכב, והמיקום של כל דבר. מי שישים לב, מי שתכנן לנו את הגוף, חשב אפילו על הרגשות שלנו. לא רק סידר לנו שהעיניים יהיו בראש ולא בכף הרגל, כדי שנוכל לראות, וסידר שהעין תהיה שוקעת בתוך קופסה של עצמות, כדי שגם אם אדם יקבל אגרוף, העין לא תתפוצץ. יש את ההגנה הזו. כל פרט, מי שיסתכל, הגבות שהזיעה לא תיכנס לעיניים, האף שבולט, שנוכל להריח לפני האוכל, אם האוכל לא מקולקל, השיניים חותכות מקדימה, טוחנות מאחור. אבל לא רק מבחינה טכנית. אפילו כשמסתכלים על מערכת הרגשות של הגוף, רואים שמי שתכנן חשב גם על הרגשות שלנו, על התחושה הטובה. כי באמת רואים שכל האיברים החיוניים לתפקוד נמצאים בקדמת הגוף, עיניים, אף וכו'. הדבר היחיד שהוא לא נמצא בקדמת הגוף אלא מאחורי הגוף, זהו מקום הוצאת הפסולת. למה? כדי שהאדם לא ייגאל מעצמו כשיראה מה יוצא ממנו. דבר כזה במקרה, רואים שמישהו חשב על זה, דאג לנו, שנרגיש נעים עם עצמנו. ואפשר להמשיך לתת אין ספור דוגמאות עד כמה המערכת של גוף האדם מורכבת. פעם מישהו שאל באחת ההרצאות, אם אלוקים יצר את גוף האדם, למה הוא ברא את הבליטה המיותרת של האוזן? צריך שגלי הקול ייכנסו לתוך החור, אז שיהיה חור חלק, היינו יותר נחמדים כך. למה צריך את האפרכסת הזאת של האוזן שנמצאת כלפי חוץ? מה התשובה? פעם אולי לא ידעו, היום המדענים יודעים למה צריך את זה. שומר שנמצא למשל, שומר במחנה צבאי, אמצע הלילה חשוך מסביב, שומע לפתע רחש ומיד מסתובב יודע שזה בא משם. מאיפה אתה יודע שהקול הזה בא משם? אולי הוא בא מקדימה. אם לא הייתה לנו אפרכסת, אלא ראש חלק עם חור, לעולם לא היינו יודעים מאיזה כיוון מגיעים גלי הקול. אבל האפרכסת יוצרת סוג של צל על האוזן. אז אם גלי הקול באים מאחורה, המוח קולט את גלי הקול עם צל. אז מיד המוח מתרגם, זה בא משם. אם גלי הקול נכנסים מיד לאוזן, בלי צל, המוח יודע, זה בא מקדימה. ככה אדם מזהה, איפה הוא שמע את הקולות. כל פרט בגוף האדם מתוכנן ומורכב ויש לו סיבה, בין אם המדענים גילו, בין אם לא, ברור שיש סיבה לכל דבר. ניקח,
הייתי פעם בהרצאה שם באוניברסיטת חיפה, במכון לאבולוציה. אם יש אלוקים, אין אלוקים, אבולוציה וכדומה. אז שאלתי שם את הדוקטור שישב לידי בדיון שהיה, דוקטור אביגדור בליס. אם הכל נוצר במקרה, איך ייתכן שבמקרה נוצר יצור שהוא נקרא זכר, במקרה נוצר במקום אחר יצור שנקרא נקבה, במקרה. ובמקרה הם מתאימים אחד לשני באין ספור פרטים כדי ללדת דור חדש. וזה קרה במקרה לא רק באדם, אלא אצל כל בעלי החיים. איך במקרה נוצר דבר כזה? זה לבד לא מראה שמישהו תכנן את הכל. כמה שהאדם מפעיל את ההיגיון, הוא מבין שיש מישהו שתכנן. רק המישהו הזה הוא לא בן אדם. בן אדם לא יכול לעשות דברים כאלה. זה חייב להיות ישות עליונה, כוח עליון שהוא מעלינו. ואז גם אפשר להבין למה לא רואים אותו. כי כל הראייה היא שייכת לעולם החומרי. כשגלי אור פוגעים בחומר הם חוזרים לעין. אבל כשאין חומר בסביבה, כי הוא ישות עליונה, הוא לא אדם, הוא לא יצור נברא, אז הגיוני שלא נוכל לראות אותו. הרי העין היא מוגבלת, קרינה אנחנו לא רואים, אבל יודעים שהקרינה קיימת. את כוח המשיכה אנחנו לא רואים, אבל יש הוכחות שהכוח הזה קיים. דווקא בדור שלנו, ככל שהמדע מתקדם, זו טעות לומר שאם אני לא רואה זה לא קיים. אלא כמה שמפעילים את ההיגיון, את החשיבה, ורואים את הגילויים של היום, מבינים שיש מציאויות בעולם שהאדם לא רואה אותם. אבל לדעת מי הוא, בשביל מה הוא ברא, מהי תכלית החיים, שזו בעצם השאלה המאוד חשובה שהצבת כאן, באמת בלי התורה אי אפשר לדעת. מהבריאה אתה יודע שיש בורא, אבל בשביל מה הוא עשה את כל זה? אתה לא יודע. איך קוראים לו? יש לו הורים, יש לו ילדים, אחים, את זה אי אפשר לדעת מהבריאה. כשהוא נתן תורה הוא מגלה פרטים על עצמו, הוא מגלה את שמותיו. הוא אומר לנו אני ראשון ואני אחרון ומבלעדיי אין אלוהים. הוא מסביר לנו למה הוא ברא את העולם. וכאן אני אסיים רק בנקודה הזו של התכלית של מה שכתוב ברמח"ל במסילת ישרים, שהיה כידוע מגדולי המקובלים. הוא כותב שהיסוד של הכל שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, כלומר מה אני עושה פה בכלל, והוא ממשיך ואומר כך, והנה מה שהורונו רבותינו זיכרונם לברכה הוא, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. כל התכלית שהקדוש ברוך הוא ברא בני אדם, מכיוון שהוא רצה לענג אחרים, לעשות טוב. כל היושבים כאן, כולנו בני אדם טובים, כל אחד ברמה אחרת. אבל אני לא חושב שמישהו מאיתנו הולך ודופק על דלתות ושואל מי צריך עזרה. אנחנו לא ברמה, תבקש עזרה, נעזור, אבל ללכת לשאול מי צריך עזרה. אצל אלוקים השלמות של הטוב היא ברמה שהיא בכלל לא אנושית. ברא נבראים כדי להיטיב להם, זה לא במושגים שלנו. כל המטרה לענג את האדם, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. רק כדי שההטבה תהיה מושלמת, הוא סידר אותה שהיא לא תהיה בתורת צדקה, אלא כמו שאלוקים, הטוב שבו הוא עצמי והוא לא קיבל אותו מאף אחד, ביקש שכל אדם יבנה את הטוב של עצמו, זה לא ממש כמו אלוקים, כי אנחנו לא אלוקים, אבל לפחות במקסימום שניתן, שהאדם יבנה על ידי התמודדות עם יצרים, עם ניסיונות, יבנה את האישיות הרוחנית שלו, ובהתאם לכך, כשיגיע הזמן להתענג על השם, כמו תינוק שיונק מהאימא, זה משל שהוא לא נכון, רק לסבר את האוזן, על להתענג על השם, שאז זה בעצם סוג של שלמות, של עונג שאנחנו פה לא מכירים אותו, כי זה סוג של איחוד עם אלוקים, על דרך המשל, כן? סוג של חיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. שחז"ל אמרו שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כל חיי העולם הזה, זה אם ניקח את ההנאות של כל האנושות, מאז אדם הראשון ועד המשיח, מלכים, שליטים, אין דמיון שיכול להכיל מה זה הנאה כזו. זה נקרא כל חיי העולם הזה. אבל פה זה עולם של חומר, אז כל ההנאות הן בסוג של דמיון, כי החומר הוא דמיון, אז גם ההנאות דמיוניות. אבל שם להתענג על השם, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. זה לפחות לסבר את האוזן עד היכן הדברים מגיעים.